נזכיר שאודל נמצאה פצועה קשה אחרי שנמלטה מהמוסד שבו שעתה אחרי שפרשת אמבש התפוצצה, אבל מה הביא למותה? זו נותרה התעלומה שראיתם עדיין מאוד מאוד מכאיבה לילדי משפחת אמבש, בר עם הסיפור. נכון, אלן גיא, אז אולי הטרגדיה הכי מסתורית שקשורה במשפחת אמבש, זה קרה ב-2017, כשאחת מילדותיו של דניאל אמבש, נערה בשם אודל, הייתה בסך הכל בת 14.5, כשמצאו אותה סמוך ליישוב תקוע, היא הייתה מלאה בחבלות וקביעות, אודל ברחה מפנימיה של רשויות הרווחה בירושלים, והיא נמצאה במצב קשה על ידי תושבת המקום. הנה קטע מתוך כתבה ששודרה על המקרה בתאגיד. בואי, יושבה. יושבה כאן, מבועלת, מפוחדת, מוזנחת מאוד. ניסיתי לדבר איתה, היא לא תקשרה איתי. ניסינו לעזור לה, אני החזקתי בה ממש, החזקתי אותה חזק, והיא לא הייתה מסוגלת. ממש, הם הביאו את האלונקה, הנחנו אותה, היא חזה בי ביד, ואמרה, אל תעזבי אותי. כן. זה שמצאו אותה זה לפני התאונה, אותה תאונה שבה היא נפלה, או היא מספרת האירוע שבה היא מצאה? היא מספרת על האירוע ממש שבו היא נמצאה חבולה, ואף אחד לא ממש הבין איך עוד אל הגיע בכלל למצב הזה, וכעבור שנה היא נפטרה כשהיא בבית החולים. הסיבה הרשמית הייתה מחלת רקע, ופה מגיעה התעלומה. אף אחד מבין כל הגורמים שהיו אחראים לא טרח לחקור את המקרה הקשה הזה, אחרי שאימא של אודל, אילנה, הגישה תלונה למשטרה, בסך הכל יממה לאחר שאותה תושבת תקוע מצאה אותה, אלא שיממה לאחר שהתלונה הזאת הוגשה, אז בסופו של דבר אילנה מסרה שהתלונה נסגרה, כי המשטרה הסבירה שלא נמצאה עילה פלילית. כאן אפשר לראות בפעם הראשונה את הדוחות של פרופסור שמעון רייף, שטיפל באודל כשהגיע לבית החולים הדסה עין כרם, הוא הבחן קביעה בכף היד, חבלות ושטפי דם בגוף. אודל גם עברה בדיקה לפגיעה מינית, ורייף בסוף קבע אז שלא ניתן לשלול תקיפה באותו דוח רפואי. אנחנו גם שוחחנו איתו היום עם פרופסור רייף, שאמר לנו שלא ניתן היה לדעת האם מדובר בחבלות מנפילה או כתוצאה מתקיפה שהיא עברה, מה שרק מגדיל עוד יותר את המסתורין. הוא זוכר טוב מאוד את המקרה הזה, ומאז המקרה הרשת מלאה בבלוגים ופוסטים שמנסים לחדש את הדיון סביב מותה של אודל. בין היתר גם הועלו קטעים שלה, כמו שיחת הטלפון הבאה עם אמה עוד כשהייתה בפנימיה. בחיים אל תגידי את זה לאף אחד שאת רוצה למות. תקשיבי לי עד הסוף. חיים אל תגידי את זה. תקשיבי לי. כן. אימא, תקשיבי איזה מצב איתני. מצב לא טוב. אימא, אני רוצה למות. אימא פועלת יום לילה בשבילך להוציא יותר מכל הסיפור הזה. ואנחנו גם ראינו את אמא של אודל אילנה לפני כשנתיים, והיא סיפרה אז לך גיא על מה שהיא קינתה התעלמות של המשטרה סביב הניסיון לחקור, מה באמת הוביל להפגיעות הקשות ולבסוף למותה של אודל. אני עשיתי מיד תלונה במשטרה, וכמה שעות אחר כך סגרו את התלונה. אני התלוננתי למה הבת שלי קיבלה התעללות, מה קרה לה לחקור, היא ברחה עם נערים של הפנימיה, מה קרה? אז התלונה נסגרה אחרי כמה שעות, ואני מקווה שיתחיל חקירה, לדעת למה הילדה שלי מתה. אז לא התחילה חקירה, ונדגיש שהמשטרה טענה ב-2018 שהם פתחו בבדיקה, אבל לא מצאו חשד לפלילים, וכל ניסיון לטעון נגד משטרת ישראל בטיפול במקרה המצער, פסול וחוטא לאמת, זו הייתה התגובה שלהם. אוקיי.